אני אלרגי לקולה. שקרן. נשבע לך, אני אלרגי לקולה. אתה אח שלי, הייתי יודע אם אתה אלרגי לקולה. זה קרה רק לאחרונה. מה קרה רק לאחרונה? פיתחתי אלרגיה לקולה. זה רק קולה או גם פפסי? זה כל הקולות. כל הקולות, זה נשמע מצחיק. זה גם דיאט וזירו ופפסי מקס והכל. גם פנטה? פנטה אני לא אלרגי. אז רק קולה. כן. ואם אני אשתה קולה וישפך לי עליך טיפה, אז מה יקרה? אני כנראה אמות. רציני? כן, זו אלרגיה ממש חריפה. אני לא מאמין לך, אתה ממציא את זה. הנה, בוא תראה הוכחה. לא, לא, אני מאמין, אני מאמין, אל תעשה את זה. לא, יא משוגע, אתה תמות. מה עשית? עכשיו תמות ולא יהיה לי אח. פטי מאמין לכל דבר, עבדתי עליך, עבדתי עליך. שקרן, אתה לא אלרגי בכלל לקולה? אני אלרגי, אבל זה לא גורם למוות, רק לעיוורון. בונה, אתה חולה בראש. מי אמר את זה? אני לא רואה כלום.